מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'יטי והיום אתם מצטרפים לפרק העשירי של משחקי הדסק, תוכנית הסטאפ של ישראל. ואת האמת התגעגעתי, הרבה זמן לא עשיתי פרק של משחקי הדסק, אבל לפני שאנחנו ממשיכים, הפרק הבא של משחקי הדסק יעלה בשנייה של הסרטון הזה יהיה 450 לייקים. אז אם אתם אוהבים את הסדרה ורוצים שיצאו עוד ועוד פרקים, אל תשכחו ללחוץ הכפתור עליי. אז משחקי הדסק פרק 10, בואו נתחיל. המשתתף הראשון שלנו להיום הוא עדי, והוא מציג עצמו כך. היי, קוראים לי עדי אלון ואני מצלם ועורך כבר 4 שנים, וזה הסטאפ שלי. כבר ממבט ראשוני לא קשה להבין כי עדי ממש אוהב את רייזר. בראש הסטאפ של עדי עומד מסך כאור של סמסונג, כאשר משני צידיו ניתן לראות את הרמקולים המעוצבים להפליא של רייזר, הרייזר נומו כרומה 2.0, אשר מאותרים בלדים צבעוניים, מה שנראה מעולה. גם בצד השמאלי של המסך תוכלו למצוא על המעמד לאוזניות של רייזר, הבייסטיישן כרומה את האוזניות של, ניחשתם נכון, רייזר, הקראקן כרומה 7.1. גם על השולחן, על פד גדול, תוכלו למצוא את העכבר והמקלט המעולים של רייזר, העכבר ממבה אליט, לצד הרייזר בלק ווידו כרומה V2. ובאחד מהקייסים האהובים עליי תוכלו למצוא את המחשב של עדי, שבראשו עומד המעבד המעולה קור i7-8700 לצד 8 ג'יגבייט של רם שאני ממליץ לשדרג ל-16 וכרטיס המסך GTX 1050 של MSI. סידור הקבלים בסטאפ מעולה ובכלל כל המראה של הסטאפ מרשים מאוד, ותודה רבה לך עדי על ששלחת לנו אותו למשחקי הדסק. ועכשיו אגידו שלום למשתתף השני שלנו היום. הכירו את שחר, מציג עצמו כך. היי, שמי שחר, אני שחקן כדורסל ואני מאוד אוהב לשחק במשחקי מחשב, וזה הסטאפ שלי, ובהחלט יפה. ובראש הסטאפ של שחר עומד לא אחר ממסך הגיימין המעולה של אסוס עם 144Hz. תחתיו על פד גדול של לוג'יטק תוכלו למצוא את עכבר הגיימין ומקלט הגיימין המכנית המעולים של לוג'יטק. גם על השולחן עומדים להם זוג רמקולים מעולים של לוג'יטק SD333, כאשר מתחת לשולחן עומד לו הסאבופר. בסטאפ הזה יש גם אוזניות על מעמד יהודי, אלו האוזניות האהובות ה-HyperX Cloud 2. על השולחן בצידו הימני בקייס קטן ובהחלט יפה יושב לו המחשב של שחר, שכולל את ה-i7-8700K לצד 32 ג'יגבייט של רם וכרטיס המסך GTX 1060. ההרכבה של המחשב בהחלט יפה מאוד, עם סידור קבלים מעולה. הכיסא בסטאפ דרך אגב הוא הקיוגר ארמור המעולה. סידור הקבלים בהחלט טוב, ונראה ששחר השקיע הרבה מאמץ בו ובכלל בסטאפ שנראה מעולה. ותודה רבה לך שחר ששלחת את הסטאפ שלך למשחקי הדסק. המשתתף האחרון שלנו להיום הוא עומר, והסטאפ של עומר, כן, גם הוא מרשים, עם מראה נקי לבן ומינימלי, שבראשו עומד לא אחר ממסך הגיימינג של סמסונג בגודל 24 אינץ'. תחתיו על פד ענק של סטיל סיריאס, תוכלו למצוא את עכבר הגיימינג האלחוטי המעולה של לוג'יטק, ה-G403 ויירלס, שעובד לצד המקלדת המעולה של רייזר, הרייזר בלק ווידו איקס מרקורי. גם על הפד על מעמד תוכלו למצוא קונטרולר של פלייסטיישן 4. האוזניות של עומר, אשר תלויות על מעמד מתחת לשולחן, הן הסנאיזר HD4, והמיקרופון הוא בלו סנובול. המחשב של עומר אשר נמצא בצידו הימני של הסטאפ ממשיך את המראה הלבן. הוא כולל את המעבד AMD Ryzen 7 2700X לצד 16 ג'יגבייט של רם וכרטיס מסך המעולה GTX 1080 של EVGA. בהחלט מפרט מרשים, וכך גם הבנייה של המחשב אשר כוללת קבלים לבנים, לדים ופשוט עבודה מעולה. סידור הקבלים ממה שניתן לראות בסטאפ עצמו נראה טוב, וללא ספק הסטאפ נראה מעולה. ותודה רבה לך עומר ששלחת לנו את הסטאפ שלך. אז תודה רבה לשלושת המשתתפים שהיו לנו הפרק. איזה סטאפ אתם הכי אהבתם? אתם מוזמנים לענות על הסקר שמופיע כאן או כאן ולבחור את הסטאפ המנצח שלכם. וכמובן, אם גם אתם רוצים להשתתף במשחקי הדסק, זה ממש פשוט. כל הפרטים מופיעים בתיאור הסרטון. ואני מזכיר שוב שהפרק הבא של משחקי הדסק יעלה ברגע של הסרטון הזה יהיו 450 לייקים. אז אם אתם מחכים לפרק הבא, אל תשכחו ללחוץ על כפתור עליי. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון. מה אתם חושבים על הסרטון? אל תשכחו לספר לי בתגובות למטה, וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, סמנו בלייק וירשמו לערוץ ובקרו באתר האינטרנט שלנו כתובת widgety.co.il, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.